כל הזמרים החרדים האלה צריך לעקור אותם מהשורש. מהשורש שלהם צריך לעקור אותם. צריך לבדוק מזוזות בבית אחרי שמכניסים את הדיסקים שלהם לבית. וכל אותם רבנים שמזמינים אותם לאירועים ומחזקים את ידיהם, ייתנו את הדין. זה לא סוד שבמחנה מסוים בעולם החרדי אין השקפה. תפיצו את הדיסק הזה באוזניים של הזמרים הפושטקים האלה, באוזניים של הרבנים שתומכים בהם, ייתנו את הדין, תפרסמו את הרבים. אני מוכן לעמוד בפני בית דין של מעלה, נראה אותם מוכנים. חבורת פושעים, זה מה שהם. מה זה הזמר הליצן הזה עם האורות המרצדים וכל מיני צבעים? זה תולעת קטנה, זה השם ישמור, זה טיגריס טורף. ובגללם המון בנים ובנות שלנו נהרסו, הנשמות שלהם נשרפו. איזה דור יתום. אני מכיר מתוך השיעורים שלי שלומדים אצלי בשיעורים, הרבה אבות לילדים בוכים ומקוננים יומם ולילה שהבנים והבנות שלהם ירדו לדמיון, הולכים עם גויים בגלל ערי השירה האלה, ואין פה צפר ומצפצף, ומי שמדבר זה קיצוני, קנאי, מטורף. הם המטורפים, הם עוקרים את התורה ואף אחד לא מדבר. איזה דור יתום, יתומים, דור יתום, ממש דור יתום. סליחה שאני מתרגש, כי אני כואב לי על עם ישראל. אני רואה את ההידרדרות ואני רואה לאן הנוער הולך, ואני יודע מה הם היו, איזה פרחים יפים, ותראה לאן נפלו בגלל זה. נפלו בגללם, אלה שופכי דמים, הזמרים האלה שופכי דמים, ושהם הצילו ממהם. זמר יווני זה לא נקוס פקוס נקוס, זה לא זמר יווני. זמר יווני זה אדם שלא ירא שמיים, מוציא קול מהפה שלו. זה זמר יווני. זמר יווני זה לא ניקוס ורטיס. זמר יווני זה לא סטלוס. זמר יווני זה אחד ששר לך בורא עולם, ושמסתכל על אישה עוברת ועושה פשש. זה זמר יווני. והוא חופשי, אומר, מה, אני יודע שיש שירו, אבל פלוס, אומר לך כסף. זה זמר יווני, ויש רבנים שמסתדרים עם זמר יווני. אחד כזה, בעץ כזה, מותר לשמוע אותו, מותר ללכת אחריו, מותר להלל אותו. היום עוד דבר נהיה, הזמרים הפכו להיות אלילים, החליפו לנו את הרבנים, החליפו לנו את גדולי התורה ואת הצדיקים, וזמרים. לעצור את הסך, לעצור את ההידרדרות, לעצור את ההרס, ואני חוזר ואומר, זה הרס נורא. רק מי שאני לא יודע, אין לו לב יהודי או לא בעל רגש, לא מבין את חומרת המצב. הם קידשו מלחמה על התורה, והם קידשו מלחמה על היהדות ועל חומת הצניעות והקדושה של עם ישראל.